חיבוקים ועוד והדבר זה כדור קטן תחנופה 3-4 והופה את עושה לידיים, אני יכולה לדעת מה את עושה לידיים. קטן ולא נזרוק יותר תשאיר בחזרה שנגיד אולי אחד הטול שהיה לו קצת קר הטול? לא ולא אולי זה פיל ששכב ונרדם פיל מה נרדם? אז מה זה פיל? זה פיל בפנים היי! אמא שלי בואו נראה את החיבור ועוד פעם חשוב מה מסתתר קצת סליחה חשוב מה מסתתר בתוכה אולי חתול שהיה לו קצת קר אולי זה פיל ששכב ונרדם אז מה זה מי בפנים היי ילדה שלי ומרימים גבוה ולמטה ומרימים גבוה ולמטה מורידים לא תמיד חכים ושוב הופ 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 ומצד לצד נעים הופ הופ ומתחת למפחד מתנתקים יש לי הברכיים, יש לי סוס קטן על הברכיים שלי דוהר, דוהר, תמיד הוא על פהר היי תראו הסוס שלי בסוס צועד ילדי הקטון מאחורי הגב שלי ואימא שלי ייתן חיבוק דווקא הייתה לכם איזה פרק שהיא בחול שמחפשים צעדה שאנחנו שאני בחול אני תדעתי משהו אחר, לא הייתי